שלום לכולם, כאן עומזרי וברוכים בני לפרק השני בעונה השנייה של מיינזי. בואו נתחיל. אז כן, השרת שאני משחק בו עכשיו הוא נקרא Last Man Standing. זה שרת הבונוס כלשהו שהבטחתי בסרטון שעבר. אמרתי שיש את השרת גוסטקראפט הרגיל ואת Last Man Standing. אז Last Man Standing זה Hunger Games בסגנון מיינזי. מה זאת אומרת? זה Hunger Games, צריך להרוג אחד את השני, אבל עם החוקים הישנים של מיינזי, עם שיפור קטן, יש רימונים. עכשיו, אני לא רוצה להסביר את כל החוקים מההתחלה, אבל אני אעשה את זה מהיר. במיינזי יש מים, זה עמד פה. החיים לא מתמלאים, אז חייבים שכוח חיים. בשביל להשיג ציוד יותר טוב, יש וילג'ים וכל מיני זה. ומבנים מפוזרים בעולם, וצריך למצוא אותם. אוכל חשוב מאוד גם כן. נייר, שאתה מקבל מכה כלשהי, מכל דבר כלשהו, אתה יכול לקבל צ'אנס שאתה מדמם. אז אתה חייב את הנייר הזה, אחרת אתה תתחיל לאבד חיים. חלב, זה אם אתה אינפקטד, בזמן שזומבי נותן לך מכה, יש סיכוי שהוא יפור אותך אינפקטד, ואז הזיות ומשהו כזה, כן. אנדר פרל, זה משהו בלעדי לגוסטקראפט ול-Last Man Standing, זה רימונים. אני לא בטוח אם יכניסו את זה במיינקראפט הרגיל. שוגר, זה שוגר וגלוסטון, זה דברים שהכניסו גם למיינקראפט, למיינזי הרגיל, שבעצם שוגר, שאתה לוחץ מכה שימנים, זה, יש לך 20 שניות של ספיד 2, אבל אחרי זה 10 שניות של איטיות. זה די חרה. כן, בדיוק. עכשיו, יש את הגלוסטון דאסט, שבמכה שימנים יותר לך 10 שניות של סטרנג', ואחרי זה 20 שניות של ויקנס, שזה חוזק וחולשה, מי שלא הבין. זומבים רצים מהר יותר, חכמים יותר וחזקים יותר. וואי, איזה גשם. זה סתם פרסומת ל-VIP. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז זה מתחיל. יופי. עכשיו, Last Man Standing, כמו שאמרתי, זה Hunger Games, אבל כמו שראיתם, יש שתייה, מעט שתייה. ויש רק מקור מים אחד בעולם הזה. והמון זומבים! למה עליי? וואו. לינץ'! לינץ'! לא טוב לעשות ספרינט, אין לי אוכל! לג! כן, בגלל שהשרתים האלה הם עדיין בטא, אז הם לא מוכנים להשקיע הרבה על יחסונים. תציל אותי ויינז! זה עבד. פרצינות? אוקיי. אך, אני מקווה שאתם יכולים לשמוע את הגשם בחוץ. איזה כיף, סוף סוף גשם. Hello to you. אז אם ראיתם את הזומבי מתפרק עכשיו, אז זה מוד שהתקנתי, כן. שום טבע. הנה, שלי, שלי. מה? מה? השגתי את זה. אוקיי. סליחה על השיגעון הקצר הזה. הפרעות טכניות מיד נחזור. סתם לא, יאללה בואו נמשיך. תיבה, קדימה. תביא. יש קסטת איירון. עכשיו אתם מדברים. עוד פעם אני אמשיך לדבר ככה. זה לא ייגמר טוב. כן, ראיתם את הזומבי מתפרק? מתפרק. דם. אז כן. זה מוד חדש שהתקנתי. לפחות יש נקודה אחת. מישהו כבר מת. שני תיבות, שני תיבות. אחד. אחד. אחד, שניים. וואו. אוקיי. Lucky me. וואו, אני חייב להפסיק לדבר באנגלית. היי. יש לי חרב איירון, אל תתעסק איתי. אל תתעסק. יש לו קסדת. אל תתעסק איתי. PVPR מומחה. זומבי! אוקיי, אז אני אוכל לשקם את עצמי. יופי. אז, היה לו שני קסדות. טוב, אז אני במצב טוב. אני אתקן גם את המכנסיים. ואני רוצה עוד חרב עץ בשביל הזומבים. אני לא מתכוון לבזבז את החרב האיירון שלי הטובה על זומבים. אני יכול לתת תפוח. ויש לי עוד אוכל. מצוין. גם נייר, במקרה שאני אדמם. זה מצוין.
קיבלתי 5 נקודות על הריגה שלו, בינתיים יש לי 7 נקודות, שזה די טוב. בוא נראה פה, מה זה פה? וכל מי ש... או, יופי, טבע. וכל מי שלא הבין למה אני לא עושה סרטונים, אני מצטער באמת, אני לא צריך את זה. אוי, שמעתי אותם. שמעתי אותם. בואו למעלה. אוי, קפצתי. יו, זוז, זומבי, זוז, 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 גם אתה. וואי, איך קפצתי. וואו, וואו, וואו. או, אותי בא. או. אך, סטון סוד. משהו של הזומבים, לא משנה. ועוד כסדה שאני לא צריך. או, גם זה טוב. איירון סוד. או, פצצה. ומה זה? וויקנס. יופי. וואה, אני חייב ללכת לעץ לשתות. בינתיים יש לי את זה, אבל אני מקווה שעשה... כן, לא הסברתי את זה. במשחק יש רמות צמא. אז בכל שלב ברמות הצמה האלה, הצמה יורד יותר מהר. עכשיו, איפה היה עץ הזה? מאוד לאגי המשחק. איפה... אני חושב שהוא היה שם, אני מקווה שכן. לא, אסור לרוץ. ויש לי גרנייד. אז זה אמור לעזור גם. או, ראיתי שם מישהו... זומבי. כן, אני רואה את המקור מים. ויש שם עוד וילג' נראה לי. כן. לא! וואי, חשבתי שהם ראו אותי. וואו, זה הרבה זומבים. אז... אני לא בטוח אם אני הולכת לשם למקור מים. אני הולך למקור מים, דבר ראשון אני רוצה להשיג מים. זה הכי חשוב. ויש לי את ה-Potion of Weakness. ואני לא צריך את הנעליים האלה, מה זה? אני צריך תפוח, אוקיי, תפוח זה טוב. אז אחרי שאני אלך להשיג לי מים, אז אני רוצה ללכת לבניין הזה שמה. אוקיי, זה רק אני ועוד 3 אנשים נשאר, רק אני ועוד 2 אנשים. טוב, אני מקווה שהם רחוקים מהמים כדי שימותו. יש רק מקור מים אחד במשחק, וזה פה עם העץ הגדול, שעוד מעט תראו. הנה כן. יופי. אז הסתדרנו, יש מים. אוכל יש לי קצת, זה בסדר. מה אתם אומרים, נתקמפר פה? לא, זה יהיה משעמם. אוקיי, אז בוא... כן, החלפתי טקסטורה, מי שלא מביא. זה החלפתי טקסטורה לפייטפול ונום במקום הפייטפול של דוק אם. אני אוהב גרסאות כאלה של פייטפול. מה? הבית הזה הרגע... וואו. זה היה זיה מעצמה? מה זה הדבר? איפה הבית הזה? וואו. אני יודע מה הולך להיות השם של הפרק. בעקבות הבית הנעלם. הנה הוא. יש גם ספר כזה. בעקבות הבית הנעלם. אוקיי, אין לי מושג מה יש פה. אני לא מכיר את המפות פה. להגיד לכם את האמת, פעם שלישית בכלל שאני משחק בסבר הזה. וואו. יכול להיות יש פה מכרה כזה בערים? לא ראית אותי זומבי. לא, וואי, תפטף עלי גשם. אך, אני אוהב גשם. שנייה, אני אסגור את החלון. אוקיי. יש שם וילג' קטן. מה? חשבתי שזה קרה. לא, פעם, ציפור, יונה, אפה. והתנגשה בחלון שלי. כן, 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 חשבתי שזה קרה פעם. הכל אמיתי, מה שאני מספר לכם. פעם יונה התנגשה לי בחלון. וופ. פסה. אני אוכל עוד מעט. מפה מגניבה. חשבתי שטבע. מה יש פה?
שום דבר מעניין. או, סוף סוף. או, נחמד. זה טוב. One point for survival. או, נראה שאני אתחיל לחזור. או, עוד שיקוי חיים, נחמד. נראה שאני אתחיל לחזור כי אין לי מים. או, ליבה מנצנצת עליי מהחלון. או, כן, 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 כן. אני אשתמש כבר באחד, כי אני לא רוצה להיות במצב שזומבים יהרגו אותי. כן, מפה יציע נראה לי. נראה לי זה לא טוב. או, וואי, זה רק אני. סאדן דף ב-30 שניות, אני חייב להגיע לזה. סאדן דף, רמת עצמה יורדת פי 4. וואו, אוי לא. אף איזה יציע. מזל. ולא הורד לי חיים בגלל הארמור. אוקיי, אז אני חייב לרוץ. לא אכפת לי אם זה הוריד לי. לא, אכפת לי. הנה, ראיתם? העצמה יורד בקצב מטורף. עכשיו זה היה בקצב כפול 3. זה הגיע ל-4. הנה, אתם רואים שהעצמה יורד בטיל. סיילנט דף הגיע. אוי, שיט. הנה, אתם רואים שרמת העצמה יורדת בטיל. זה רמת הלבל שלי. אוקיי, אוקיי. הנה, אגם שמה. אני אספיק. אחד, לשתות. ללכת. לאכול. ללכת, לקחת שיגוי חיים. ללכת. אני אספיק. מה? ומה ירד לי? בסדר. מנפילה, אבל יש לי ארמור. מה? מה תוקף אותי? בטח סתם שלג. שלג תוקף אותי. אוקיי, אני משתגע. נראה לי שההוא, טרמינטור, הולך למות מרעב. או מצמה. כי אני במצב די טוב. שיט הוא בא. ויש לו איירון. וואי. טוב. קרב אחד על אחד. יש לי גרנייד. כן, תמות מזומבים. טוב, בשבילי. אתה בטוח? רימון! אוי אוי אוי! תמות, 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 תמות. יש לו מקושפת? טוב, תמות. אוקיי! יש! הוא מת! הוא מת ואני גם אומר... תמות, שנייה. תמות. אומזרי ווין! אומזרי 32 נקודות. וואו, זה המשחק טוב. וואי. וואי. וואי, איזה כיף. וואו. פעם ראשונה שאני מנצח. מתוך 3 משחקים ששיחקתי. אז כן, אני מאוד ממליץ על הסרברים האלה. את הסרבר הזה אני אהבתי יותר מהמיינז, יותר מהגוסטקראפט, ממליץ בחום. אז כן, באמת, זה הסוף של הפרק, כאן אומזרי, ותודה רבה שצפיתם בסרטון הזה.